תלמיד חכם שסרח, איך צריך להתייחס אליו? כמובן, זו שאלה כללית, אבל לפעמים היא עולה. ברוך השם שזה לפעמים, זה נדיר מאוד. אצל הגויים זה לא נדיר מאוד, הרבה הוגים ופילוסופים היו אנשים מושחתים מכף רגל ועד ראש, וזה לא גרם לאף אחד להניד עפעף. יש מה שהוא מדבר, יש מה שהוא עושה. מה זה קשור אחד לשני? אבל אנחנו לא אומרים ככה, כי התורה היא להאמין ולקיים. ולכן אצלנו, ברוך השם, זה נדיר. וצריך להיזהר מהכללות. סבלנו בגלות הרבה הכללות. יהודי גנב, אז כל היהודים גנבים. אז אי אפשר הכללות, תלמיד חכם אחד סרח, אז אני כבר לא נותן אמון בתלמידי חכמים. זה סתם הכללה מרושעת. כל כלל יש יוצאים מן הכלל. חוץ מאשר במתמטיקה. תמיד כתבת 2 ו-2 זה 5, זה 4. לפעמים יש יוצאים מן הכלל. לא, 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 לא. אין יוצאים מן הכלל. אבל החיים זה לא מתמטיקה. ויש יוצא דופן. תלמיד חכם. זה אדם קדוש וטהור, ולפעמים נדירות יש יוצא דופן. והיוצא מן הכלל, לא ללמד על הכלל כולו יצא. ולכן אנשים אומרים, זה מזעזע. נכון? בצדק זה מזעזע. אם זה לא היה מזעזע, איך אומרים? היה מזעזע שזה לא מזעזע. זה קשור לעניין הקודם. כיוון שזה דבר מאוד נדיר, ולא אמור להיות, זה מאוד מזעזע. עכשיו, בוודאי שכל כלל יש יוצאים מן הכלל, ואדם עלול ליפול. כל אדם עלול ליפול. הקדוש ברוך הוא לא ברא את האדם בצורה כזאת שלא ייתכן שיפול. זה מוזכר באגרות, איגרת. אולי עמוד פהי, כרך א', הקדוש ברוך הוא לא ברא את האדם בצורה כזאת שלא יחטא לעולם. האדם הראשון, היו לו כל המעלות, חוץ מאחת, עלילות לחטא. הוא היה עלול לחטוא. כך השם ברא אותו, ובאמת, הוא חטא. למען ידע אדם, לא לסמוך על עצמו, לא לומר לי זה לא יקרה, ולא להירדם בשמירה. ככה זה לגבי כל העבירות. קל וחומר, יצר הדעת,
שהוא אחד מהיצרים הכי חזקים שבאדם, אולי הכי חזק. הרמב"ם אומר, מורה נבוכים, שעונשי התורה הם לא נקמה, הם הרתעה. וככל שהחטא יש יצר חזק, צריך הרתעה חזקה. ואתה רואה שעל יצר הדריות כתוב מות יומת, מות יומת, מות יומת, כדי שיהיה משקל נגדי חזק. בסוף הגמרא קידושין מספרים לנו איך גדולי עולם כמעט נכשלו, וכי זה לא לשון הרע? לא. אומר החפץ חיים, לגבי המשנה, יונה בתפתינס, בתגרמו, עם הלחם, בסמים וזה, שזה לשון הרע לתועלת. אבל אפשר לספר לנו באופן כללי. לא, לא, לא. זה לא אותו דבר עם דוגמה. רש"י מביא את זה. ויהיה חרמות בני אהרון. הוא מביא משל לרופא שאמר, אל תשכב בתחב, שמא תהיה חולה. או, אל תשכב בתחב כמו פלוני, ששכב בתחב ונהיה חולה. ודאי, יש לזה כוח יותר גדול. אז יש בתורה סיפורים. זה חטא, זה חטא, זה חטא. זה לשון הרע לתועלת. אז יש סיפורים בסוף גמרא קידושין על גדולי עולם שכמעט נכשלו והתגברו ברגע האחרון. למה כל הסיפורים האלה? שנדע שאדם לא יכול לומר לי זה לא יקרה. ורבי הרב עמרם חסידה, הוא נקרא חסיד, כולם חסידים. אם הוא נקרא חסיד, אז הוא חסיד בריבוע. שפדה שבויה, שם אותה על הגג, סילקו את הסולם, בלילה היה אור של ירח, לא זוכר. הרים לבד סולם, שצריך 10 אנשים. באמצע הסולם צעק, אש, אש, באו חבות את האש, הבינו במה מדובר, ואמרו לו חכמים, ביזיתנו, עדיף לבזה אתכם בעולם הזה, בעולם הזה. אם כן, ועוד סיפורים שם. והיה רב אחד, היה אומר לתלמידים, בסוף השיעור, לא, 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 אל תצאו. אני אעבור על ייחוד עם אשתי. מה זה? אבל מותר ייחוד עם אשתו. הוא רצה לחנך. שלא יתביישו. לומר, אל תלך, עבור על ייחוד. והרב מפחד, אל תשאל שאלות, אל תגרום לי, היזהרו מי מפני ביתי, אבל אין ייחוד עם ביתו, היזהרו לי מפני אשתי. ללמד שצריך להיזהר ולא צריך להתבייש להיזהר, כי אדם יש לו יצר ואדם יכול ליפול. רבינו אברהם בן הרמב״ם בסוף ספר המספיק לעובדי השם מביא דוגמאות. לא זוכר, ירבעם בן נבט, שהיה גדול תלמידי החכמים, שבדור, וכל חכמי הדור בפניו, כסף השדה, וקורח, ויוחנן כהן גדול, 80 שנה היה כהן גדול. יש מתקנים שהגרסה היא למד זין שנה, למד זין שנה, ובסוף נעשה צדוקי, לא להתבלבל. יש 3 יוחנן כהן גדול, מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, זה לא, ובנו של מתתיהו, שגם יוחנן כהן גדול, זה לא, וינאי, ינאי,
הוא הכהן, הוא שחטא וכו'. אלכסנדר ינאי. ואתה רואה, ואלישע בן אבויה, גם אדם גדול יכול ליפול. אל תגיד לי זה לא יקרה, שמור על כל ההרחקות של חז"ל ועוד ועוד. ופעם החפץ חיים התארח אצל תלמיד חכם גדול, אז הרבנית הביאה תה, גמרו את התה, לקחת את הספל. הוא התפרץ. מה כבודו חושב? שאני מלאך? איזה אישה זקנה. מה, אני מלאך? מילא להביא תה. אבל להביא לקחת את הספל, מה, אני מלאך? סוגריים, הוא מלאך. אבל בכל זאת, הוא רצה לומר, מה? לכן, זה קורה גם כשאדם גדול נופל וצריך לעמוד על המשמר. אדם גדול הוא לא נופל בבת אחת, זה מדרון חלקלק, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. לכן כל מה שגדרו חכמים לקיים, ואפילו יותר, הרחק מן הכיור, מן הדומה לו, מן הדומה לו, ולא לומר, לי זה לא יקרה. וגם ללעוד לימוד. אם רב, תלמיד חכם, הוא עושה דברים משונים, לא להאמין. אמונת חכמים, דבקות בחכמים, אבל אם הוא עושה דבר, שזה ברור שזה אסור, לא להאמין, אין דבר כזה. אולי אני לא יודע, צריך לשאול בחרדת קודש, למה הרב חתך את התפוז ככה בשבת? בסדר, אבל אני לא טיפש לגמרי. מה, אני לא רואה מה, איזה... הרב הזה נעף עם אשת איש. יכול להיות שיהיו לו הסברים, אבל יש גבול להסברים. מה זה? איך אפשר להאמין לו דבר כזה? זה לא ייתכן. יש מצוות תוכחה מתלמיד לרבו. כמובן, דרך כבוד, יש מצוות תוכחה. ומה שכתוב, אפילו אם הרב אומר לך על ימין שמאל ועל שמאל ימין תקבל, רש"י מביא ספרי, אבל יש ירושלמי, לא תסור מן הדבר, יגיד לך שמאל, בתנאי שאומר על ימין ימין ועל שמאל שמאל, אבל אם הוא אומר על שמאל ימין או ימין שמאל, לא! אז זה מחלוקת ירושלמי וספרי, לא אומרים הפוסקים. אתה, הרב אומר דבר, וזה לא נראה לך, וכולו. טוב, נו, קצת ענווה, אתה כבר יודע את הכל. אבל אם זה ברור לחלוטין, מה יש פה? מה, אני יותר טיפש, אני לא מבין, אני לא יודע שאסור לעשות דברים כאלה. אז בזה כתוב, מתנאי שומר ימין ימין ושמאל שמאל, ויש גבול. הדבר הכי גדול שבעולם, יש גבול, לא צריך להאמין. אם הוא עושה דברים כאלה, כמו זה שנעף עם נשים נשואות וכן הלאה. וככל שאני בעצמי למדתי הרבה תורה, אני לא נולדתי אתמול, יותר אני יכול להבין שפה זה לא תקין. בסדר, אני לא יודע, לא אחליט לבד, אשאל רב אחר. זה לא נעים, אז אשאל רב אחר. בלי לומר את השם של רב הראשון, לא משנה.
אז יש עוד רבנים. אבל לא, לא, יש גבול כמה אמונת חכמים. אפילו מוזכר בספר אורות. הדביקות בתלמידי חכמים, זה דבר גדול בהתגדלות האדם. אבל להיזהר שלא יטעה בחכם אחד. כלומר, החכם הזה עושה דבר לא נכון, ואתה טועה. אתה תנזק יותר ממה שהוא ניזוק. למה? כי הוא יש לו הרבה זכויות וכו'. היזהר שלא תטעה. אולי הוא טועה. ומשה רבנו לא טעה 3 פעמים. כמובן, מיד עשה תשובה ותיקן, והכריז במחנה. יכול להיות. אפילו סנהדרין צריך להביא פער אליהם של ציבור במצבים מסוימים. הסנהדרין טעה. יכול להיות. זה בני אדם. אז למה אני צריך לשמוע לסנהדרין? אומר ספר חינוך. כי הסנהדרין טועה פעם כל מיליון, ואתה טועה מיליון פעמים. זה ההבדל. אז צריך לשמוע לסנהדרין. אז לא להיות, לא להאמין אמונות תפילות, שוודאי יש הסברים, כמו זה שנאף, הוא הסביר לאישה, הרי גם רופא נוגע בגוף, ואני כמו רופא, לך, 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 לך. אז לא צריך להאמין בכל דבר. עכשיו, צריך לדעת עוד משהו. כל הפרשיות האלה, לא צריך לעסוק בהן. למה לעסוק בזה? למה לחטט בלכלוך? יש לך זמן פנוי, תלמד חומש רש"י, או חומש בלי רש"י, או רש"י בלי חומש. למה כל החיתוטים האלה בלכלוך? למה? מה יוצא מזה? החיתוט הזה בלכלוך, בלכלוך אחר. אחד, הוא עובד בשירותים, הוא צריך לנקות שירותים. אז זה עבודה שלו. אבל זה לא עבודה שלו. מה אתה עוסק בזה? יש משל בדבר דומה. במורה נבוכים, אחד ביקשו ממנו להעביר ערימת צואה מפה לשם, מזיזים את המזבלה, אז הוא ממלא דליים, במקום ללכת מהר מסביב, עובר באמצע העיר, תראו, יש לי פה צואה, זה צואה כזאת, רואים? מביא שם. מה זה? מהר וזה, למה זה? לא, למה לעסוק בלכלוך? אנחנו יודעים שעל פני כדור הארץ יש לכלוך. אז לפעמים אין ברירה. אז יש בית הדין. הוא חייב לעסוק בלכלוך. אבל מי שלא בית הדין, מה זה נוגע לו? זכות הציבור לדעת. אין שום זכות לשום ציבור לדעת. זה לא נכון. מה זה נוגע לך? נוגע זה רק יכול להיות דבר אחד, שאחד אומר, אני תלמיד שלו. מה אני עושה עכשיו? אני ממשיך להיות תלמיד או לא? זו שאלה. אני קורא ספרים שלו או לא? הולך לשיעורים או לא? זו שאלה אמיתית. אבל מי שלא תלמיד, מה זה מעניין אותך? יש הסוגיה הידועה. במסכת מועד קטן, ט"ז, היה רב אחד, יצא עליו שמוע שהוא עושה דברים לא צנועים. מה שנקרא שמוע מבוססת. יש על פי הלכה שמוע, זה סתם שמוע, יש שמוע שהיא רצינית. צריך לנדות אותו. אבל איך ינדו אותו?
הוא הרב של כל הרבנים. זה מצב טרגדיה נורא. הרב של כל הרבנים, הוא עושה דברים כאלה. לא ידעו מה לעשות. הגיע, לא זוכר מי, רבא בבר חנה מבבל, אפשר לקבל מסכת מועד קטן. אמרו לו, אולי במקרה אתה יודע מארץ ישראל, הוא הגיע מארץ ישראל לבבל, מה ההלכה בזה? להחרים אותו או לא? כי אז צד אחד נפסיד רב, מצד שני זה חילול השם. אנשים אומרים, הוא אמר אין שאלה בכלל. אסור ללמוד ממנו, שנאמר, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאות הוא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, שומעים תורה מפיו, ואם לא, לא. אין פה שאלה בכלל, יפסידו רב, לא. אסור ללמוד. ההוא צורבא מרבנן, תלמיד חכם, דבוסן ושומנה, שמועתו הייתה שמועה רעה. אמר רב יהודה, גדול התלמידים, אמר רב יהודה, הכי ליביד, לשם תהה, להחרים אותו, צריכי לרבנן. הרבנים צריכים אותו, הוא מלמד את כולנו. לא לשם תה, כמתחיל שמה דשמיה, מתחלל שם השם. אמר לו לרבה בבר חנה, מידי שמיע לך בה, אולי שמעת משהו בנושא הזה בארץ ישראל? אמר לו, אחי אמר רבי יוחנן, מה התכתיב? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא, אם דומה הרב למלאך השם, יבקשו תורה מפיו, ואם לא, אבל יבקשו תורה מפיו. שם תרב יהודה, החרים אותו. לבסוף, יחלש רב יהודה. רב יהודה היה חולה על סף, על ערס דווי. עתו רבנן לשיהיו לבה, באו חכמים, לשאול בשלומו, ביקור חולים. ואתה איהו נמי בדיו, בא אותו רב שיחרימו גם לביקור חולים. חזיה, כת חזיה, רב יהודה, כשרב יהודה ראה אותו, חייך, אמר לו אותו רב, לא מסתייר דשמת אלו גברה? לא מספיק שהחרמת אותו בן אדם, אותי, אלא אחוך אינה מחייך, אתה גם עושה ממני צחוק, מחייך עליי. אמר לי, לא בדידך מחייך, אני לא מחייך עליך, אלא דחי אזלינה להו אלמה, כשיגיע לאותו עולם הבא, בדיחה דעתי, דעתי שמחה, ואפילו לגברה כבטח לא חניף אלה. אפילו אדם גדול כמוך לא החנפתי. נח נפשי דרב יהודה. מת רב יהודה. אתה בא אותו רב לבי מדרשה, אמר להו, שרו לי, תתירו לי את החרם של רב יהודה. אמרו לרבנן, גברה דחשיב כרב יהודה, לקעך למשרלך. אדם חשוב כמו רב יהודה, אין פה להתיר לך. אנחנו לא בדרגה להתיר. אלא זיל לגבי דרב יהודה נסיעה בארץ ישראל, דנישרי לך, הוא יתיר לך. עזה לקמה, תתיר לי, בא לפניו. אמר לו לרב עמי, תלמידו, פוק עין בדיני, פוק לך. תעיין בדין שלו,
אם היא באה למישרי לה, שרי לה. אם צריך, להתיר, להתיר. אני נותן לך סמכות להתיר, לי אין זמן. עיין רב עמי, בדיני. סבר למישרי, הוא חשב שאפשר להתיר. עמד רבי שמואל בן נחמני על רגליו, ואמר, ומה שפחה של בית רבי? לא נגעו חכמים קלות ראש בנידויה. 3 שנים, יהודה חברנו על אחת כמה וכמה. השפחה נידתה אדם. חכמים הקפידו 3 שנים, ואנחנו לא נקפיד על החרם של יהודה חברנו שבבבל? לא. אמר רבי זירא, מאי דקמן, תראו מי לפנינו, דעת העדנה שהגיע עכשיו, היי סבא, הזקן הזה רבי שמואל בן נחמני, פתאום צץ, בבית מדרשה, הגיע לבית המדרש, דעת כמה שני לא עתה, הרבה שנים לא ראו אותו, היום הוא התחיל, הגיע, החליט להגיע, בדיוק הגיע לדיון הזה. זה מן השמיים. שמע מינה, לא באי למישרי לה, לא צריך להתיר לו, לא שר עלי, לא התירו לו. נפק, יצא החוצה, כי בכי ואזיל, הולך ובוכה. את הזיבורה, בא, לא דבורה, צירה, בצירה ותרקי, עקצה אותו, האמתה, על אמתו, זאת אומרת, עבר הברית, מידה כנגד מידה, ושכיב, ומת. לפעמים אפשר למות מזה, אלרגיה, הוא מת. אילו אלה מרתא דחסידי. הכניסו אותו, לקבור אותו למערה של חסידים, ולא קיבלו, לא קיבלו אותו. כלומר, היה נחש בפתח המערה, חסם את הדרך. אילו אלה מרתא דדיינה, קיבלו. מה הייתה אמה? למה בכל זאת קיבלו אותו אצל הדיינים? דאביד כרבי אלאי. הוא עשה כמו רבי אלאי. דתניא רבי אלאי אומר, אם רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, ילך למקום שאין מכירים אותו וילבש שחורים, יתתב שחורים, יעשה מה שליבו חפץ, ואל יחלל שם שמיים בפרסיה. אסור לעשות עבירות. אבל אם אדם רואה שממילא עשה את העבירה, אז ילך למקום שלא מכירים אותו, ולא יהיה חילול שם השם בפרסיה, יהיה חילול שם השם, אבל לא בפרסיה. למה יהיה חילול שם השם? יודעים את הכל בסוף. אבל הוא לא עושה בצורה הפגנתית. אותו רב, הוא חטא, אבל הוא עשה את זה בסתר. אז זה מותר? ודאי זה אסור. אבל לפחות הוא הקפיד על זה, שלא יהיה חילול השם. ולכן, מערה של חסידים לא, אבל מערה של דיינים כן. אנחנו למדים מכך שגם אדם שסרח, קל וחומר תלמיד חכם, צריך תמונה שלמה. הוא עשה, אותו רב שבגמרא, שלא יודעים מה שמו, דברים רעים, אבל הוא גם עשה דבר טוב. מה זה דבר טוב? השתדל להסתיר את העבירה. עכשיו, יכול להיות תלמיד חכם, שהוא גם עשה הרבה דברים טובים. לא דברים רעים, מוסתרים. הוא עשה דברים טובים. והרבה אנשים חייבים לו את החיים הרוחניים שלהם. וחייבים לו את הנישואים שלהם. וחייבים לו שלא יתגרשו. ולהם הוא לא עשה שום דבר רע. הוא עשה דברים רעים. ישבו 3 רבנים
והגיעו למסקנה שהטענות אמת. במיוחד שהיה סרט של שעתיים שצילם. קשה להכחיש סרט. ובסוף הוא הודה, אפשר להכחיש סרט. אמנם אפשר לעשות פוטומונטאז' בסדר, בסדר. אז הם החליטו שאסור ללכת אצלו לייאוש ספרטני. אסור ללכת לשיעורים שלו, אסור לתת שיעורים, והוא שהוא צריך לעבור טיפול. בסדר, החליטו מה שהחליטו. אבל זה לא מבטל את כל הדברים הטובים שהוא עשה. אולי הוא עשה 10 דברים רעים ו1,000 דברים טובים. כלומר, מה שאדם חטא, זה לא מבטל את המעשים הטובים. ומה שאדם עשה דברים טובים, זה לא מבטל את הדברים החיים. פרקי אבות, סוף פרק ד', הקדוש ברוך הוא, אין לפניו שוחד, קושיה. ודאי שהוא לא מקבל שוחד, אבל איזה שוחד אתה רוצה לשלוח לו? רוצה לשלוח לו דולרים בהעברה בנקאית לשמיים, בפקס? מה, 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 איזה שוחד אתה יכול לשחד את הקדוש ברוך הוא? אומרים המפרשים, הרמב״ם אומר, שחד, שוחד מצוות. ריבונו של עולם, עשיתי מצוות, אז את העבירה הזאת תוריד לי. אין דבר כזה. על העבירות תקבל עונש, על המצוות תקבל שכר. או גם להפך. כיוון שעשית הרבה עבירות, את המצווה הזאת מוחקים לך. לא. אך נבוכדנצר, עשה מצווה אחת, קיבל שכר. עגלון מלך מואב, עשה מצווה אחת, קיבל שכר. שנולדה ממנה, ממנו, רות. ולכן, לא עושים קיזוזים. אז מה שהוא עשה, דברים רעים, מגיע לו עונש. אבל זה לא מבטל את הדברים הטובים. ומישהו עשה לו דברים טובים, יש כאלה הרבה, מאות. אולי יותר, לא יודע. הם חייבים להכיר לו טובה. הרי אתה חייב להכיר טובה למצרים. לא תתאב איזה מצרי, כי גר היית. תראה, בתור הכנסת תורחים, אפשר יותר טוב. אפשר יותר טוב. והיה לך יותר טוב? היה מקום אחר איפה ללכת? לא. אז תגיד תודה למצרים. הכרה טובה. ומשה רבינו היה במדיין, מבצע מדיין, הוא לא הלך, שלח אחרים. למה? הכנסת אורחים, מדיין. בתור הכנסת אורחים, שהיה יותר טוב, יתרו זרק אותו לבור. היה 7 שנים בתוך הבור. הוא חשב שהוא ימות, רק ציפור הייתה מורידה לו אוכל עם חבל. 7 שנים. טוב, הוא חשבנו, הוא כבר מת, ועכשיו עצמות פתח את הבור. קוקו, חיפשת מישהו? מה אתה עושה פה? פה אני לא לומד תורה, מה אני עושה פה? הקיצור. אבל בכל זאת, אז זה אפילו מקרי קיצון כאלה. קל וחומר, מי שקיבל חסד, הוא חייב להכיר טובה. אז הוא נבוך, יש לו רגשות מעורבים. נכון, לפעמים בחיים יש רגשות מעורבים. לא הכל חלק. מצד אחד, יש לו זעזוע, ואני לא יודע, צער, וטינה, ועלבון. זה קטלוג של רגשות קשים כלפי אותו אדם. תלמיד חכם, מצד שני, יש לו חובה גדולה של הכרת טובה. אני מכיר הרבה כאלה. ומלבד אלה שאני מכיר, יש ודאי פי 10, פי 100. אז יש לו יחס מורכב. ללמוד, ללמוד כתוב בגמרא. שפתי כהן ישמור דעת, תורה יבקשו מביאו, כי מלאך השם, צבאות הוא.
אי אפשר ללמוד מזה. אז למה הביאו את דברי אלישע בן אבויה? נכון, נכון, בפרקי אבות. נכון, נכון. קושיה. אולי הוא אמר את זה לפני כן, לא יודע. אבל לא, לא לומדים הרבה אלישע בן אבויה בגמרא. אבל יש לו הכרה טובה. מה נעשה? זה, יש אפילו הכרה טובה לכלבים. לא חרץ כלב לשונו. יש הכרה טובה לחמורים שסחבו את כל הציוד. הרבה חמורים לא סחבו ביד. יש הכרה טובה למים. מכה ראשונה ושנייה, זה לא משה רבינו עשה. בגלל הכרה טובה. גם המכה השלישית הוא לא עשה. יש לו הכרה טובה לחול, והתמנה הוא בחול. אז אפר הכבשן זה דומה לחול וכן הלאה. אז אפילו יש לו הכרה טובה לדומם, לחי, לדומם ולרשעים במצרים. הכרה טובה, יסוד גדול. התחלת ספר חובות הלבבות, הכרה בטוב. זה אי אפשר למחוק את זה. ומצד שני, יש ביקורת קשה מאוד. נכון. אז זה נקרא רגשות מעורבים. מה נעשה? זה הפרדוקס, איך קוראים לזה? הכשל הלוגי של שלילת האמצע. או אדם הוא כולו טוב, או הוא כולו רע. מה שנקרא בעברית מדוברת, חשיבה בשחור לבן. זה לא ככה. הרבה דברים מורכבים. סיפרתי פעם, איך קוראים לזה? אירוע ציונות של מוסקוביץ', איך קוראים לזה? ציונות. מה? איך זה נקרא? פרס מוסקוביץ' לציונות. אמרו לי, שב פה. טוב, ישבתי פה. אמרו לי, אתה יושב על יד הרמטכ"ל לשעבר. דן חלוץ, אמרתי, או, שלום, כבוד הרמטכ"ל. אמר לי, שלום. אמרתי לו, פעם שאלתי עליך, איזה בן אדם אתה? את הרב רונסקי. אמר, כן, מכיר את הרב רונסקי, כן, ודאי. אני הבאתי אותו לצבא. ומה הוא אמר לך עליי? הוא אמר לי, תראה, הוא כמוך. לא הכל טוב, לא הכל רע. הוא אומר, נכון, אני כזה. רואים איזה רמטכ"ל ענב, הוא מודה, לא הכל טוב, לא הכל רע. אז הוא עשה דברים רעים, אבל הוא עשה גם דברים טובים. זה נקרא מורכב, אז זה מסובך. אז לפעמים, כשיש מצב מורכב, צריך להכריע. שכרו בהפסדו, הפסדו בשכרו. אין ברירה, חייבים להכריע. נכון, אבל במקרה כזה, הוא לא חייב להכריע. כן, מי רצה לשאול? בגלל ההכרה טובה קבעו אותו כנער של הימים? לא, בגלל שהוא עשה דבר טוב. הוא עשה דבר אחד טוב. מה זה דבר טוב? מזער את הנזק של הדבר הרע. אבל גם זה משהו, גם זה משהו. גם על זה צריך להכיר משהו. אז קברו אותו במערה של דיינים. ואלישע בן אבויה ידוע. איפה זה הסוגיה? בחגיגה פרק ב'. כשהוא מת, אמרו בשמיים, מה נעשה איתו בבית דין של מעלה? נשים אותו בגן עדן? חלילה, חוטא ופושע. נשים אותו בגיהינום? אי אפשר. כי הוא למד הרבה תורה, ומצילים תיק הספר עם הספר. אם יש שריפה בשבת, מסכת שבת קופתת זין, מצילים, אסור להציל גזירה שמייחבא, אבל מצילים תיק הספר עם הספר. הוא תיק הספר. אז מה נעשה? לא נעשה כלום. נשאיר אותו תלוי. אמר רבי מאיר, מה זה להשאיר אותו תלוי? כבר עדיף שיהיה בגיהינום.
בקבלנות גומרים הולכים, ואחר כך הוא יוצא. כשאני אמות, אני אטפל בזה. כשהוא מת, עלה אשן מקברו של אלישע בן אבויה. אמר רבי, שרף את רבו. זה פתרון. כשאני אמות, אני אטפל בזה. כשהוא מת, האשן נעלם מקברו. כלומר, התלמידים הצילו אותו. כי הם היו חייבים לו. היו חייבים לאלישע בן אבויה. אי אפשר למחוק את ההכרת הטובה הזאת. אז הם הצילו אותו בסוף מגיהינום. איך רבי יהודה, מה רבי מאיר טיפל שם, רבי טיפל, לא יודע. הם לא חזרו לספר. אבל יש להם הכרת טובה. אבל בי שהיו הכופר והפיקורוס וחילל שבת וטבע אישה זונה, אוי ובוי וזה וזה נורא והיום. אבל הם למדו ממנו. אי אפשר ככה למחוק את זה. לכן קל וחומר מאותו רב מערה של דיינים. הרב אמר שלא צריך לפרסם את זה. שלא צריך לפרסם מה? לא צריך לעסוק. לא לעסוק בדברים, נכון. אבל אם לא עוסקים בזה, איך סתם אדם מתלבט אם ללמוד ממנו או לא, ידע. אז זה רק אדם שהוא תלמידו, אפשר לענות לו. אבל אדם שמתלבט, האם... אז אדם שמתלבט, ישאל. כן, אלא איך הוא יכול לדעת? דיברנו על זה קודם. לפעמים זה גלוי וידוע, לא צריך לשאול אף אחד. אבל אם זה מסובך ומורכב, שואל. הוא שואל, אני יכול להמשיך ללמוד אצלו? כן, לא. זה לא, כי אסרו עליו תשובה. לקרוא את הספרים שלו, כן או לא. אולי זה לא אותו דבר שיעור, וזה לא אותו דבר ספר. המהר"ל. בפרק י"ד של נתיב התורה. הוא שולל כמובן בתקיפות גדולה לימוד מפילוסופים וזה וזה. הוא אומר אבל אם יש איזה, זה לא אותו דבר הבן אדם והספר. כי הבן אדם יש לו הקרנה אישית. אז אם הוא כופר זה משפיע, מודע או לא מודע. אבל הספר, אם יש דבר טוב בספר, אפשר לקחת. קבל את האמת ממי שאמרה. אבל זה לא אומר שיזמינו אותו לתת שיעור בישיבה. למה? שידבר מה שהוא רוצה וניקח את האמת ממה שהוא דיבר. זה מה לבד, יישאר בחוץ. אבל אז יש הבדל. ספר, אדם. אז יכול להיות שזה לא אותו דבר, כן אותו דבר. אז מי שלא יודע, שואל. מי שזה לא נוגע לו, לא צריך לעסוק בדברים כאלה. שיעור, 43 דקות, כדי להסביר שזה לא נושא לשיעור. אותו דבר. גם לשון הרע זה חמור. כל דבר חמור. אבל יש הבדל, יש לשון הרב, יש לשון הרב, יש עריות, יש עריות. בכל תחום יש יותר חמור, פחות חמור, בוודאי. סיימנו, לא יש לשון. בגלל שאם הרב דומה למלאך השם צבאות, ילמדו תורה מפיו. הוא לא דומה למלאך השם צבאות. אז תראה, אתה יכול לומר, אף רב לא דומה למלאך השם צבאות. בסדר, בסדר. אבל יש הבדלים. יש גבולות ודברים.
כמו התלמידים בתלמוד תורה שאלו את המלמד, הרב דומה למלאך השם צבאות? מביך. הוא יגיד לא. הוא יגיד כן. בלגבה. הוא ענה, אני משתדל. בסדר, הוא משתדל להיות מלאך השם צבאות. אבל דברים כאלה, זה ממש לא. איך אומרים בעברית מדוברת? זה כל כך לא. הוא הבין עברית מדוברת. בוודאי, הוא צריך הכרת טובה. זה לא אומר שהוא נותן צידוק, אבל הכרת טובה צריך. זה לא מוחק את הכרת הטובה. על זה דיברתי קודם בריחות, נכון? תודה על מה שהיה. אנחנו לא מתערבים בפרשה, זה לא הנושא שלנו, אבל אנחנו רוצים להודות. כי לי הרב רק נתן לי טוב. יש לו מקור של אור, ויש לו מקור מושחת. מקור הכוונה ברז. יש לו ברז כזה, ברז כזה. ודאי צריך להודות. זה מורכב, ומה נעשה? אי אפשר לבטל את הכל. וזה גם לא אמרנו, לא מקזזים. רע הוא תמיד רע, טוב הוא תמיד טוב. אי אפשר שוחד, כמו שאמרנו. גם בדין אסור לו. בא משה רבינו לדין תורה עם אדם פשוט. אפשר לדון דין תורה. מה אין מה לעשות? טוב, סיימנו. נושא קשה. מסקנה. מסקנה. לא להירדם בשמירה. כל אדם יכול ליפול. לא לומר לי זה לא יקרה. מאוד לשמור על עצמו. מסקנה, להיות ביקורתי. אין סתירה בין אמונת חכמים וביקורת, פסקה באורות הקודש. אדרבה, בגלל אמונת חכמים, אז יש ביקורת. אני מאמין שהוא חכם גדול, אז יש לי ביקורת, איך עושה את זה? אם זה היה מישהו אחר, זה לא. אין לי ביקורת. ידוע שזה מה שקורה, מה יש פה ביקור. כן, לא, נגיד, לא להיות נאיבי מדי. חפץ חיים, כנס אגודת ישראל, העסקנים היו מעבירים פתקים, היה אומר, תעבירו את הפתקים. אמרו לו, מה, הרב לא מקיים, תמים תהיה עם השם אלוקיך, עם השם אלוקיך אני תמים. עם עסקנים פוליטיים, אני לא תמיד. אני תמיד את הפתקים. אז צריך להיות ביקורתי, לא להיות נאיבי, לא להאמין כל הסיפורים. טוב, השם ירחם, השם ירפא. עד כאן היום.